We have a project called Operation Moses. In this project, we give the new mother everything she needs for her baby for one full year. We give her the baby bed. We give her a stroller, a changing table, a bathtub. We give her the sheets for the bed. We are able to help her with clothing every quarter, every season for that baby. And we provide her every month with either a card to buy the diapers or the diapers themselves, and a card to be able to buy the formula if she's not nursing her baby, and to buy other baby needs. So we help this girl for a full year. And so we help these people. Why am I saying we help them? Because almost all the abortions are done because of financial need. Perhaps there's an element also of embarrassment and life situation, but primarily the women are very poor. A single mother in Israel, if she's not employed, is going to get from the government 2,600 shekels. And then she's going to get some help with her rent subsidy, maybe another 600, 700 shekels. In other words, she's going to be living on something around 3,000 shekels a month. She can't make it. She can't make it. And so that's why we provide her with everything she needs for her baby for the year. When we tell her, we're going to be paying for your diapers, we're going to buy you what you need, then she says, you've given me hope. I can do this. Of course, the hope is not only practical. What the women really need, is emotional support and care and love and to know that they're alone, not alone. So we have monthly meetings in our Jerusalem office for the women. Some of the other offices also have meetings. If they don't have a general meeting, the counselor meets with them alone and tries to help them, to encourage them. Women need to know they're not alone. גרתי בתל אביב, הייתי גרתי שם לבד, הייתי בחורה בת 22, התחלתי ללמוד שם ועבדתי, מימנתי את עצמי, והיה לי בן זוג שהיינו ביחד ונפרדנו מסיבות כלשהם שהוא לא התאים לי ולא כיבד אותי. וסיימתי איתו את הקשר, ולאחר מכן, חודשיים לאחר מכן, גיליתי שאני בהיריון. וכשסיפרתי לו, הוא דרש ממני לעשות הפלה. ופשוט כאילו לא היה מוכן לתמוך בי, לא היה מוכן לקבל את זה שאני אולי חושבת אחרת, רוצה לפעול אחרת. וניתקתי איתו את הקשר והחלטתי להתמודד עם זה לבד. והתייעצתי עם הבוסית שלי שהיא הייתה מנהלת גן בעצמה, והיא הצעה לי גם כן לעשות הפלה. כשהיא אמרה לי זאת, אז הרגשתי איזושהי עקיצה בלב, כי ידעתי שהפרנסה שלה זה ילדים, והיא אומרת לי לעשות הפלה לילדים שלי. כאילו, הרגשתי מוכזבת, כי באיזה זכות יש לך לייעץ לי, כאילו, תגידי לי, יהיה בסדר, אבל אל תייעצי לי לעשות דבר שכזה, זה ילדים שאני סוחבת בבטן. וכל מי ששאלתי אותו, אמר לי, תעשי הפלה, תעשי הפלה. והלכתי לעשות הפלה. וביום שהגעתי לבית חולים, ממש דקה לפני ההפלה עצמה, שכבר הכינו אותי לניתוח, עברתי למינריה. וממש הייתי כבר על שולחן הניתוחים דקה לפני ההרדמה הכללית. התחלתי להיחנק והשתעלתי. והרופא ביקש ממני שאני אצא החוצה להתאוורר. כשיצאתי החוצה כבר לא חזרתי. ידעתי שזה ניסיון משמיים ושאלוהים אוהב אותי והוא נתן לי עוד הזדמנות. לקחתי את ההזדמנות הזאת בשתי הידיים, והיום אני אימא לתאומים מקסימים שאני לא יכולה לדמיין את החיים שלי אחרת בלעדיהם. וזהו, ובמהלך ההיריון שלי עזבתי את תל אביב, שיניתי את החיים שלי. התאמתי אותם יותר לאורח החיים שאני החדש שלי, שזה אימא לשני תאומים, אימא חד-הורית אומנם, אבל אימא שכל הדבר העיקר בחיים שלה זה הילדים שלה. והכרתי את האגודה הזאת, שזה אגודת לילך, שנתנה לי מענה ברגעים הכי קשים שלי, ברגעים שהיו לי לבטים, וראיתי שהבטן גודלת ולא ידעתי, כאילו, לא היה לי מי לחוות את זה, לא היה לי בן זוג שהבין אותי. לא הייתה לי אימא, יש לי אימא, אבל לא הייתה לי אימא שראתה את זה כל כך באור חיובי בהתחלה. אז האגודה הזאת באמת הרגיעה אותי, וכשכל פעם שחששתי, וכאילו,
כמעט נכנסתי לדיכאון או משהו. פניתי אליהם, דיברתי איתם, הם הרגיעו אותי, אמרו לי שיהיה בסדר. ובאמת היה בסדר, באמת שילדתי, הם דאגו לי לציוד לתינוק, וכשחזרתי מבית חולים וראיתי את כל זה, זה גרם לי לחיוך, ידעתי שיש אנשים שלא מכירים אותי ממש, ונכונים לעזור לי, אז זה גם גרם לי להרגיש אופטימית, וידעתי שגם המשפחה, הסביבה שלי תעזור לי, כי בסך הכל הם מבינים שאני התחלתי דרך חדשה, ונכון לי להיות האמא הכי טובה לילדים האלה, ואם הם יכולים לעזור לי, יעזור לי, וזה שימח אותי, והיום אני בן אדם אחר לגמרי, אני יותר אופטימית, מחייכת, וחיים שלי לא ורודים, וזה לא קל, אבל אני שמחה, טוב לי, יש לי למה לחיות, יש לי למה לקום בבוקר, יש לי למה לעשות, יש לי למה לעבוד קשה, למה לרצות, כאילו, אין לי סתם חיים, יש לי שתי ילדים שאני דואגת להם, שאני יודעת שאם הם יהיו מאושרים, זה בזכותי. ולדעת שיש לך אחריות כזאת, זה הרגשה הכי נפלאה, מאשר לחיות כמו בת 20 שאין לה אחריות בכלל, כי זו אחריות מדהימה לפי דעתי. תודה רבה.